שלום לכולם, זה שוב נשלב. העליתי לכם כבר על בובות צומצום. אני אזכיר לכם, צומצום זה בובות שהגיעו מארצות הברית, וזה בארצות הברית עכשיו הולך חזק. חזק זאת אומרת כאילו זה הולך, הרבה אנשים אוספים את זה. זה בובות של דיסני, ועכשיו הם הגיעו לארץ. בארצות הברית קוראים לזה זום זום, כאן קוראים לזה צומצום. ועכשיו אני אראה לכם, אני כבר הראיתי לכם סרטונים על צומצום, אבל אני עכשיו אמיין את הבובות שלי. אני רק אומר לכם, אני אמיין לכם, נגיד אם יש פעמיים על הארטיקים הכל. אני גם אראה לכם את כל המדבקות שיוצא לי בחבילות, ואת כל הכרטיסיות הגדולות. אוקיי, אז בואו נתחיל. ורק שתדעו, אני רוצה להזכיר לכם, סליחה, זה חלק א', יהיה גם חלק ב'. בחלק ב' יהיה רק כזה 5 בובות, אפילו פחות, 4-3. טוב, אז בואו נתחיל. נתחיל מהבובות. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל מהארטיקים. אלה 2 בובות של הארטיקים, של פיטר פן. יש לי כאן 2 של פיטר פן, נשים אותם בצד. נחזיק אותם. כאן זה בת העם הקטנה, אריאל. גם של הארטיק, אבל אני אשים אותם במקום אחר, כי אלה, אני שם גם ארטיקים מי שיש לי פעמיים, נגיד. אלה, יש לי כאן את סלי ממפלצות בעם. יש לי כאן את סלי ממפלצות בעם. פעמיים אני שם אותם כאן. יש לי כאן את ג'סי ממפלצות בעם. פעמיים, אז אני אשים אותם גם. שם אותם פה גם. ויש לי כאן את אריאל, בקטן פשוט. ואת ליידי. אני אשים אותם כאן. אני רק רוצה להזכיר לכם, לא אמרתי לכם את זה, סליחה, לא אמרתי לכם. אלה הבובות הארטיק, ונגיד אלה הבובות הרגילות. אני רק אומר לכם, תראו, יש הבדל קצת, גם בגודל, גם הבובות הרגילות האלה יותר ארוכות, כאילו יותר נעימות, ואלה חזקות מדי, אז גם יותר גדולות, וגם לא אותו מראה. אוקיי, אז בוא נמשיך. טוב, אז אלה הבובות, זה סלי פעמיים. סליחה, לא חיברתי אותם. אלה פעמיים. אלה של הארטיק פעמיים. אלה פעם אחת. אלה פעמיים פה. אלה פעמיים. וזה גם פעם אחת של הארטיק. אוקיי. אז בוא נשים אותם לצדדים. נשים אותם בצד. נזיז אותם. בצד. אוקיי. עכשיו נתחיל עם הקלפים הקטנים. עם המדבקות, סליחה. זה סתם, אני לא יודע מי זה, אפילו זומבי כזה. נבדוק פה. יש כאן, זה קלף, אמרתי לכם שיש כאן את כולם. תקעד לחזון ישן. רואים מי זה? אני לא מוצא. טוב, לא משנה, אני כבר לא מוצא. אוקיי, אז הנה יש לנו כאן את זה, אני גם לא יודע מי זה. גם את זה אני לא יודע מי זה. הרבה אני לא יודע מי זה. גם את זה אני לא יודע מי זה. גם אותו זה כלב, אני לא יודע מי זה. וגם את זה אני לא זוכר איך קוראים לו פה אדום, אני יודע. זה וודי, עם ו' סליחה, לא וודי, מיטתו של סיפור. אוקיי, זו יסמין מאלאדין. זאת טינקרבל, כולם מכירים מפיטר פן. גם נזיק קצת הקלפים. אוקיי. זה חזרזיר מפה אדום. בשנו אותו. מיטתו של סיפור. עוד פעם בשנו אותו. מיטתו של סיפור. כאן זה חייזר מיטתו של סיפור גם. כאן זה אותו חייזר, פשוט משקפיים. זה פיטר פן, עוד פיטר פן. יש לי כאן עוד פיטר פן, 3 פעמים פיטר פן. יש לי כאן פעמיים את דונלד דאק. יש לי כאן 2 גמדים שהגיעו 7 גמדים
כן, כבר מיינתי, אבל עכשיו זה יותר סדר. כאן זה שיש גיבורים. כאן זה פינוקיו. זה פינוקיו, סליחה, אני רואה כל שנייה כאן. זאת מפלצת, זאת נראה לי נסיכה. זאת סינדרלה, יש לו את הפעמיים בסינדרלה. זה יש לו פעמיים כזה סמאים. זה יש לי את קרואלה דביר מ-101 כלבים דלמטיים. את קרואלה דביר מ-101 כלבים דלמטיים. יש לי כאן את גופי, אני יודע, מיקי מאוס. כאן זה מיקי מאוס. זה מ-101 כלבים דלמטיים כלב דלמטי. זה דמבו, הפיל המעופף. זה ושלוש כלבים אחרונים, 3 פעמים את מידי מאוס. אוקיי. ועכשיו נאסוף את הקלפים האלה, קטנים. לוקח לי כל כך הרבה זמן, אני אעשו את זה יותר מהר. נפל לי. הנה. עכשיו נעבור לקלפים היותר גדולים, שיש בהם גם מאחור את השמות. יש לי כאן את פלוטו, אולף, מג'יבורת הקרח, זה פלוטו ממיקי מאוס, זה דמבו מהסרט, זה פואדו, בשנו אותו מטאטו של סיפור, זה גם פואדו, אני לא זוכר איך קוראים לו, זה 3 דמויות מג'יבורת הקרח, אלזה, אולף, אני לא זוכר איך קוראים לו, כאן זה אלאדין, טייגר מפואדו ומייק ממפלצות בעם. נאסוף. סליחה לרעש. נעשה את זה פשוט מהר. אז אוקיי, בואו נסתכל עכשיו, אני אראה לכם פעם אחרונה את הכל. את כולם יש לי פעמיים ברגיל. יש לי פעמיים בארטיק. נעביר אותם לפעולה. כן. ככה. פעמיים בארטיק. יש לי את שתי אלה פעם אחת רק, וזהו, הרי יש לי אותה פעם אחת בארטיקים. אוקיי, אז זהו. אלה עוד פעם הקלפים. אני אחזור על זה רגע שוב. אף פעם אני לא אגיד את השמות, לא צריך תמיד. תראו את זה טוב. בקיצר, עזבו את זה. עכשיו ייקח עוד זמן עד שנראה את הכל שוב. אז בסרטון הבא יהיה חלק ב' עוד בובות, ואני מזכיר לכם, תזכרו, זה רק חלק אחד, חלק א'. נתראה בסרטון הבא.